דרוש, השם שפתי תפתח, דרוש ה' של כוונת העמידה, בכוונה הארוכה, בדף למדי עמודה א', טיפה יותר למטה. בתיבת אדנות. כן? רגע, אפילו לא למטה, שנייה לא למטה, בואו נתחיל מההתחלה. נתחיל מההתחלה, דרוש ה' מההתחלה. בכוונת ברכת אבות, מלוקת מכמה דרושים קטנים, השם שפתי תפתח תכוון. שתי בחינות מיני דינים יורדים מלמעלה. יש לנו מה שנקרא שח ופר. השח זה כביכול, דרוש ה' למעלה, דף למדי. למדי. ויש לנו שח ויש לנו פר. והם, שניהם נקראים דינים, ואנחנו רוצים להמתיק אותם. זאת אומרת, יש פה שפעים שמגיעים מלמעלה, וגם מלמטה אפשר לומר, בצורה מסוימת, לא משנה כרגע לא ניכנס, ואנחנו צריכים להמתיק אותם. עכשיו, תשימו לב שכל הכוונה בהשם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, זה לפני התפילה, ולפני שנוק, עולה לאצילות. איפה נוק נמצאת עכשיו? בהיכל קודש קודשים של הבריאה, זאת אומרת בטופ של הבריאה. מה זה בינה? נורים עכשיו על עולמות. כן, אז היא נמצאת עכשיו בעולם הבריאה, בהיכל קודש קודשים. בהיכל קודש קודשים זה כולל כתר, חוכמה, בינה ודעת של הבריאה. כן. יש לו בייחוד התפילה, ונדרש בזה כל הזמן, כנגד עוד תהיה האחרונה, זה הוויה, יכוון לתקן גם ביטול לתפילה. כן. מה הכוונה? מי בטל את זה? אם בן אדם, לפי מה שהסביר לנו רבי ישראל, אם בן אדם היה פעם אחת שהוא ביטל תפילה, אז התפילות שלו עכשיו יש בהם איזשהו בעייתיות. כל תפילה עכשיו שהוא התפלל יש בה איזושהי בעייתיות. כדי לבטל את הבעיה הזאת, אז הוא צריך לעשות את הכוונה הזאת. אז הכוונה הזאת היא מאוד פשוטה, אם כבר הגעת לשם, תסתכלו בסוף השם שפתי תפתח, כתוב ייחוד התפילה, זו כוונה מאוד פשוטה. כתוב ככה, כנגד עוד תהיה אחרונה דהוויה, יכוון לתקן גם ביטול התפילה. בסדר? עכשיו מה הוא עושה, איך הוא מתחיל? מתחיל בעוד ו'. הו' זה עזה, נכון? להעלות אותו לאי ראשונה. אי ראשונה זה מי זאת? אמא, בסדר? וכוון להעלות את שתיהם לאות י' שמי זה? אבא. אז הוא מחבר את הו' שזה זה, להי ראשונה שזה הבינה, ואחר כך לי' שזה הבא, אחר כך יכוון להעלות את ההי האחרונה דהוויה שהיא הנוק, חבר אותה לו' ה' י'. אז עכשיו, מתי הוא עושה את הכוונה? בסוף השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, אז הוא עושה גם הוא סיים את הכוונה הארוכה, מסיים את הכוונה הקצרה, ואז עושה את ייחוד תפילה. בסדר? אז עכשיו הכוונה היא מאוד פשוטה, כי אתה מסתכל, אתה תראה למטה את הכוונה, אתה רואה ו' ה', ו' ה' י'. ה' ו' ה' י', מה הכוונה? ו' זה אתה מחבר לה', כוונה לבינה, ואחר כך את שתיהם, את הו' ואת הה', את ז' ואת הבינה, אתה מחבר לי' שזה אבא, ואחר כך אתה לוקח את הה' האחרונה, שזאת המלכות, ואתה מחבר אותה למעלה לו' ה' י'. זה הכוונה. אחרי שאתה כיוונת את זה, אתה תראה שיש לך, בוא נספור כמה זה יוצא, ו' ה' 11, נכון? ו' וי' זה עוד 21, הגענו ל-32, ועוד 26, 32 ועוד 26, 58, גימטריה חן, נכון? כן. עכשיו שימו לב, י' ה' כמה זה? 20 זה 35, ו' זה עוד 13, אז זה כמה? 48, ועוד ה', שתי ה'ים, זה 58, בדיוק אותה גימטריה. אתה מכוון את החן הזה, גימטריה י' כ' ו' כ', זה לא שם, זה לא אב, זה לא שק, זה שם? שם חן, ככה הוא נקרא, מה? לא נראה לי, בואו נראה במרכבה.
נכון, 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 אתה צודק. אתה צודק מאוד. למדנו על מה, תזכיר לי מה למדנו שם? החותם, נכון, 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 נכון. שאוזן פחות 5, סג פחות 5, זה חן. אז זה לא מתייחס לסג? מה? לא מתייחס לסג? יש לזה יחס לסג. מה שהוא עכשיו כרגע אמר לנו. שבאוזן יש לך איזשהו קשר לנוח. אם אתה מוריד את 5. יש בתבונה, במבנה שלה, אפשרות להוריד 5 ולהוסיף 5. כביכול השם הזה, זה בתבונה, באמא בעצם. אז אתה עכשיו, הנה למדנו בכמה, 3 דקות, למדנו כוונה שהיא יחסית מאוד פשוטה, והיא חשובה כיוון שזה נקרא, שיש מי שאומר שכביכול התפילה שלו לא עולה בכלל. זה אם הוא לא עושה את הכוונה הזאת, אבל אני לא הייתי רוצה ליפול בלשוני, כי... האמת שזה לא... אתה לא יכול להגיד לאנשים, התפילה שלך לא עולה, מה רוב האנשים לא מכוונים, אז מה, התפילה שלהם לא עולה? לא יכול להיות, אין מצב. זה לא סג, כי זה ה' במקום ה' י', כאילו, זה לא סג. זה לא סג אפילו. אמרתי, זה לא אב, זה לא סג, וזה לא מה, וזה לא בן. כן. אז זה היפכה מסתבר, אתה אומר, אחד שלא מכוון, תפילה שלו עולה, אחד שלא מכוון, התפילה שלו לא עולה. אתה מבין מה שאתה אומר? לא הייתי אומר, בוא נלמד זכות שהתפילה עולה, אבל יש פה איזה בעייתיות בתפילה, ולכן אנחנו מכוונים. כן, כל פעם שאתה מקבל 18. אתה לא עושה את זה פעם בשנה, אומר, זה בשביל כל השנה. כן, כן. אתה קורא את זה. אתה לא קורא, אתה מכוון, בראש. תוכל לקרוא. אתה רוצה לקרוא כדי להבין מה אתה עושה? כן, זה פעם מכוון. אתה יכול. למשל, תוך כדי תפילה, יש לך המון מלל. עכשיו, את המלל הזה אתה אמור ללמוד עכשיו, לא בתפילה. לא שאתה תספיק, אתה יכול להספיק, אתה יכול להתפלל חצי שעה, אין לי בעיה. כן? אבל בתפילה אתה לא אמור ללמוד. אז עכשיו אתה לומד, תקרא את זה פעמיים 3, ייכנס לך לראש. אומרים, מי מוריד אותה לשיב ארוך, מוריד לגשת 90 פעם צריך להגיד. לא, זה כדי שהלשון תתרגל. גם פה צריך שהלשון תתרגל. מה יש לך ללשון תתרגל? מה יש לך לתרגל את הלשון פה? לתרגל את הכוונה, שתהיה אוטומטית. אין לי בעיה, אוקיי, תרגל את הכוונה, אבל המלל שאתה קורא, אם אתה לא זוכר באותו רגע, אתה יכול לקרוא. גם בתפילת 18, יש לך משהו שאתה לא זוכר, אתה יכול לקרוא. אבל אני אומר, לכתחילה צריך ללמוד לפני, כדי שהמלל רק יעזור לך, מידה ואתה מרגיש שאתה לא לגמרי סגור על העניין, אתה יכול לקרוא. יש, דרך אגב, יש כאלה שהם בתפילה, הם קוראים כל מילה. כל מילה בהסברים. יש כאלה. אני מכיר אחד כזה אישית, הוא אומר, אני מתפלל, אני לא אמנתי כלום, אני מסתכל, ואז אני מכוון. מסתכל, מכוון. עכשיו, זה לא עניין של קשה, זה עניין של דרך. אבל אני אומר, אם אתה... שמה אתה לומד לפני התפילה? לא, אבל נגיד אני רואה מרכבה. אני יכול רק להסתכל על זה וזהו. תלוי בך, כן, תלוי בך. אם אתה מצלם ואתה יודע מה אתה רואה. מצוין. הבנתי בייחוד התפילה, מה כנגד האות האחרונה. הרי כל העניין זה להרים את ה... בסוף מה קורה? אתה מחבר את ההי האחרונה לוו, להי, ליוד, אתה רוצה להעלות אותה. היא הבעייתית כביכול, היא ה... איפה זה נמצא הבעיה? היא נמצאת רק אחרי ברוך אתה. היא לא נמצאת בהתחלה של התפילה. הבעיה עצמה. כן. אני רוצה לכוון את האות האחרונה, זה רק אחרי ברוך אתה יש את הבעיה. אני בדיוק הייתי משחות בנושא. לא הבנתי מה קשה לך בזה. מה קושיה בזה? זה פה ייחוד התפילה. כן. רושמים אותו פה אחרי השם ספר בלילה. כן. אבל אתה לא אומר, אתה לא, אין לך ציור של הוויה פה, יש לך רק ברוך. לא, גם אין לך ברוך, גם ברוך אין לך. אחרי שהשם ספר תפתח, יש לך ברוך. זה אתה לא, עוד לא הגעת לברוך. עוד לא הגעת, אתה בין השם ספר תפתח לבין ברוך. נכון. איפה ההוויה פה שאני אכוון עליה? איפה? בראש שלך. אבל אין הוויה, אין את הציור הוויה בכלל.
הנה, זה הוויה. היא קיימת רק אחרי שתי תיבות. זה רגע, ואם עכשיו בשמע ישראל היה הוויה, לא כיוונת אותה? מה? לא הבנתי, מה? רק ב-18 יש הוויה. הרב, הוא אומר, בדיוק הנקודה שלי שהסתכל, גם הייתי מסופק, לעשות את זה פה, לעשות את זה שם. הוא אומר, ובצדק, הוא אומר, תראה, כשאני אגיד השם, לפני שאני אגיד את השם השם, אני אכוון. על מה תכוון? השם השם? זה לא עניין של לכוון את שם השם. זה עניין של לעזור, גם עכשיו, השם שפתי תפתח. או בכוונה הקצרה, בוא ניקח את הכוונה הקצרה. מה אתה עושה? לוקח את המלכות, שעומד בהיכל קודש קודשים לבריאה, מוריד עליה את הנצח והאות של זה, על ידי התפארת, נכון? ופי, שיהיה מלכות, יגיד, ימשיך השפע יורד מהאצילות לבריאה, שהוא תהילתך, ויחזור ההיכל, ההוא כאצילות עצמו. אבל מה, עכשיו תגיד לי, שמע, זה קורה רק בברוך אתה. לא, רגע, תבין מה שאני אומר, זה קורה רק בברוך אתה, אז אל תכוון את זה עכשיו. כל הכוונות עכשיו, זה עוזר, שאתה מגיע לברוך אתה, הולך יותר חלק. זה כמו שאתה נניח רוצה לעבור דירה. אתה עכשיו גר באשדוד, רוצה לעבור לירושלים. עכשיו יש לך ילד בן 7, יש לך ילד בן 11, יש לך ילד בן 14. כל אחד מקבל את זה אחרת, ילד בן 7, טוב. ילד בן 14, תשמע, יש לו כבר חברים, יש לו בית ספר, יש לו פה, יש לו שם. איך אתה עובר? אתה מדבר איתו, לוקח אותו, מראה לו, לא עברת דירה. אתה מראה לו, איך אתה מראה לו, עוד לא עברת דירה. ככה זה עובד. אולי שווה, זה בעצם המסית האחרונה שלו, עכשיו החלק הזה של האחרונה, אתה מצהיר שאתה חוזר בתשובה. אתה אומר תשובה, תשוב היי. כן, זה אפשר לומר, זה מה שאתה אומר, זה מקובל, זה הכנה, זה מקובל, אפשר כוח. בסדר, אז בואו נחזור נשמת מרדכי בן אסתר. השיעורי בעזרת השם לעילוי נשמת מרדכי בן אסתר, בעזרת השם, הדוד שלי. מה אתה אומר? שאמרת שרק מזכיר שהשם שפתיי, ומי שלא טוב על זה, לא עושה את החיבור של השמות, יכול לעשות את זה. הכוונה הקצרה, שם שפתיי תפתח. בסדר? בסדר, 100%. אבל הכוונה הזאת של ייחוד התפילה זה כבר עם שמות השם, זה כבר יותר... טוב, אז אנחנו עכשיו חוזרים דרושי, דף למדי, שיש שני מיני דינים, נכון? היורדים מלמעלה. אחד זה שח ניצוצים של דינים. מאיפה יש לנו שח ניצוצים? הוא אומר, זה יורד מהחוכמה. בחוכמה יש למדבט נתיבות חוכמה. כלול, כל אחד מהמדבט נתיבות כלול מ10. ביחד יש לנו שח. המדבט 32 כפול 10 זה 320, וככה זה שח. הזכרתי בסיפור על הרב שח. איזה יהודי שומר תורה ומצוות, אולי אפילו ראש ישיבה, הוא טס לא יודע באיזשהו מקום, הוא לא יודע אם זה היה במזרח הרחוק, הוא לא יודע איפה זה. התיישב לידו איזה אדם ככה, אור שחור לגמרי, והוא רואה שהוא אוכל כשר, הוא מסתכל עליו ככה בעיניים, ככה וזה. קצת פחד קצת בהתחלה, הוא לא הבין מה הוא מסתכל, הוא מתעניין וזה. אז הוא אומר לו, מה זה? אז הוא אומר לו, איך קוראים לך? שח! לא הבין, הוא חשב, שתק. רק כך, לאט, פתחה ביניהם שיחה. שכחתי פרט חשוב, היה לו על היד, היה לו קעקוע, והוא מסתכל, אחרי שהוא אמר לו זה, הוא מסתכל על הקעקוע, הוא רואה שכתוב בעברית משהו, וכתוב שם שח. אומר לו, כן, גוי, לא קשור ליהדות, שום דבר, אומר, מה זה זה אומר לו, תגיד, אני רואה שיש לך קעקוע בעברית, הוא אומר לו, כן. פתאום מסתבר שהוא יודע לדבר וזה. אז הוא אומר לו, איך? הוא אומר, תשמע, זה סיפור ארוך. מה מסתבר? שאבא שלו היה לומד בישיבה. היהודי לומד בישיבה.
השחור. מה? השחור. כן. היה יהודי לומד בישיבה, באיזשהו שלב הוא היה צריך לעבוד. יצא לעבודה, והוא כבר היה נשוי. יצא לעבודה, והייתה שם איזו אישה כושית. אישה כושית לפי רעש שזו אישה יפה. ואז הוא התלבט, מותר לו להמשיך לעבוד שם. הכניסו לעבודה, הכניסו אישה יחד איתו. אז הוא שאל את הרב שך, אמר לו בשום פנים ואופן, אתה צריך לחפש עבודה אחרת. עכשיו הוא אמר, מה, אני אחפש עבודה אחרת? היא בכלל כושית, אני לא אתחיל איתה אפילו, מה פתאום? ומה עכשיו עבודה אחרת? יש לי משפחה לפרנס. טוב, מנון להון, התאהב בה, עזב את האישה שלו, לקח אותה לחוץ לארץ, לא יודע איפה הם גרים בכלל, וחתן, ונולד לו ילד. ואז הוא זכר את מה שהרב שך אמר לו, והוא קעקע, לא יודע אם באיזה גיל זה היה, קעקע את השם שך, הרב שך, משהו, לא, אפילו לא זוכר, זה בטח משמעותי מה שהוא קעקע שם. ואז הוא אומר לו, קוראים לי שך. קרא לבן שלו שך. והוא אמר, תראה מה זה הרב שך, תראה מה הוא ראה. עכשיו לא נשאר לו הרבה, אבל כביכול להזכיר לו שהוא נפל אפילו, אז יש לו בן עכשיו, זה. כמובן שהבן הזה הוא לא יהודי. זה עוד שבוע וחצי. זה אומר שאנחנו קרובים לחתונה, כי קרוב לחתונה כבר אין הכנות. הכל כבר מוכן. נכון? היום עם כל הבלגנים של החתונות, יש לזה יתרון שאתה מגיע לחתונה כמו אפנדי. כבר הכל מוכן, הכל פה, הכל שם, אתה לא צריך לעבוד קשה. מצד שני, המחירים היום זה פשוט קטסטרופה, טירוף לא מהעולם הזה, לא מבין איך אנחנו נפלנו לבור העמוק הזה. הרב שמואל טל אומר לאברכים שלו, לא יודע מה קורה היום, אבל ככה לפני שנים ככה שמעתי, הקציב להם 22,000 ש"ח, בוא נגיד 15 שנה, 10 שנים, לא יודע כמה, 22,000 ש"ח לחתונה. אתה תוסיף, הוא לא מוסיף. עכשיו אומרים לו, תשמע, כבוד הרב, רק האולם, אומר, תחתן פה בישיבה, יש פה אולם, יש פה הכל. מה צריך? קייטרינג, אני צריך לך יותר זול, יש פה גם כן קייטרינג. עכשיו, אנשים עשירים אומרים, תשמע, הוא קטן עלינו, מה אכפת לך? אין בעיה, שהבן ילמד בישיבה אחרת. אז שם מתחתנים ב-22,000 שקל. אני לא יודע, אולי היום הוא קצת העלה להם, קצת 22, הוא לא משנה, אבל מה הרעיון? אנחנו נפלנו פה לאיזה קטע עכשיו מה קרה? אם עכשיו אתה תעשה פחות, הכלה תגיד מה, כולם מתחתנים עם זה, כל הכלות התחתנו כמו שצריך, ורק אני לא זה. מה תעשה? בקורונה היה תקווה שזה השתנה, נכון. זה השתנה. נכון. אני רוצה להגיד לך, גם בקורונה, אנשים עשו חתונה ברחוב, ושילמו את אותו מחיר שעשו באולם. כי אתה מביא קייטרינג. הקייטרינג מנצל את העניינים. תלוי מה אתה מביא, זה תלוי בך. טוב, בעזרת השם, שיהיה חתונה בעזרת השם, תודה. בעזרת השם שיהיה מה שנקרא בשמחה רבה, בניין הדעת, שיהיה נחת, נכדים, נינים, בעזרת השם. הוא שכח כבר. מה? עכשיו מה זה הברכה הרביעית? הברכה הרביעית הבן שלי זה תראה איפה הבן שלי מצא את הספר שלך. איפה זה? שלחתי פח צמחנים. תראה לי? מצא את הספר שלך. זה יכול להיות שהספר הזה היה בכותל. כן? יכול להיות. שיסתכל בפנים. תגיד לו שיסתכל בפנים בהתחלה. יש איזה חותמת... שני ספרים.
אולי זה הבן שלי, הוא גם בצנחנים. הוא הראה לי בפנים, הוא מראה בפנים, כן, הוא מראה בפנים. יש חותמת שלו. אורית ביטון, משהו כזה? תכף אני אראה את זה עוד פעם. משהו ביטון, ויש חותמת של הבית כנסת. יש פה משהו לעילוי נשמת, ומישהו אותם לעילוי נשמת, טוב, מעניין. ברוך השם, כן, ממש ברוך השם. טוב, אז אנחנו חוזרים אלינו, אנחנו ממש בהתחלה, כן? חוזרים להשם שפתי תפתח, ראינו שיש לנו שני דברים לתקן, שח ופר. אז איך נהיה לנו שח? נהיה לנו למדבט נתיבות חוכמה באבא, וזה כפול, כל אחד כלול מ10, ביחד יש לנו 320 ניצוצות של דינים. אחר כך הם יורדים מזה אל הנוק, הנקרא אדנות. ולכן השח הם בגימטריה 5 פעמים דין. אנחנו עכשיו מחלקים אותם ל5 כנגד שם אלוהים. מה אתה אומר? 5 פעמים דין משהו. כן, כן, אם אתה מסתכל באדנות. כן. אז יש פה 5 דינים. למה 5 דינים? כי יש לך 5 גבורות. 5 חסדים, 5 גבורות. הגבורות צריכות יותר ניתוק. אז אנחנו מחלקים את השח ל5 פעמים דין, 64 כפול 5 זה 320, זה שח. שהם ב5 שמות של אדנות, והעניין הוא כי אלו הם בחינת למדבט אלוהים, שיש באמא, שבאו לה מלמדבט נתיבות חוכמה. חבל שאין פה ספר יצירה של הרב קפלן. זה שם אחרי שם. כן, הוא מביא שם את כל למדבט נתיבות. איך שהם כותבים 10 ספירות, נגד 10 ספירות ועוד זה, ב-22 אותיות, איך שמתחיל כנגד כל האמירות שיש, אלוהים, כן. כל האלוהים שיש בתחילת ספר בראשית. אז זה באמא מצד אחד, מצד שני זה בא מאבא, כי זה למדבט. הם למדבט אלוהים שיש באמא, שבאו לה מלמדבט נתיבות חוכמה. והנה שם אלוהים 5 אותיות. והשם הזה... חוכמה זה לא... חוכמה זה לא... למה הוא הוריד שם את ה... הכוונה היא למה הוא הוריד רק את זה, ולא הוריד את החסדים. מי אמר שהוא לא מוריד גם את החסדים? אבל הנוק בדרך כלל מקבל את הגבורות. אחר כך תקבל את החסדים, קודם מקבל את הגבורות. כי אם מקבל את הגבורות, אתה רוצה למתק אותם לפני שמקבלת אותם. אחר כך תקבל גם חסדים, אל תדאג. אבל אני מתעסק רק איתו עכשיו. מה זה איתו? עם השח והפח. אתה ממתק אותם לפני שזה יגיע לזה. כן. אתה צריך להגיע לזה קודם. כן. זה יעביר אחר כך לנו כמו שצריך, אבל כשזה מגיע לזה, לפני שזה מגיע, אתה צריך למתק. וזה סוד אי ראשונה דהוויה. זאת אומרת, אי ראשונה דהוויה זה בינה, ויש בה אלוהים, אלוהים זה 5 גבורות. את ה5 גבורות האלה שאנחנו מעבירים מאמא לזה, אנחנו צריכים למתק לפני העברה. ולכל אלו הסיבות נחלקו שח ניצוצים אלו לחילוק 5 פעמים דין כנזכר. אמנם מה שצריך לכוון אתה הוא להמתיק אלו השח דינים אשר בנוק דזה. הנקראת אדנות, ולמתק אלו אי פעמים דין אשר בא. והעניין הוא שעד עתה נוק דזה עומדת בבחינת נער. זאת אומרת, פה עכשיו אנחנו רוצים שה5 דינים האלה שמגיעים מאמא יגיעו בסופו של דבר לנוק. וכשאנחנו מביאים אותם לנוק, אנחנו רוצים שהם יתמתקו. למה לנוק? כי בכל אנחנו רוצים להכין אותה לזיווג. וכשאשר היא עדיין צעירה, היא לא מוכנה לזיווג. כמו שכתוב במגילת העזרא, הנערה באה אל המלך. יש נער, הרבה פעמים בתורה כתוב נער, ובעצם מתכוונים לנערה. אז כשכתוב נער, הכוונה היא עדיין לא בשלה,
ונערה, כשתוסיף את ה-A, אז היא תהיה כבר מוכנה אחרי מיתוק. יש גם מצב הפוך, שהיא בשלה, והיא לא התחתנה, אז זה הרבה דינים. לא, זה משהו אחר, חס וחלילה. אני מדבר, היא לא התחתנה בכלל, היא ילדה מבוגרת בת 32 בבית. זה הרבה דינים, תמיד זה עצבים קצת. תחתן אותם והכל יהיה בסדר. אם כתוב בתורה נער, והקריא הוא נערה, זה אומר שמדובר על נערה שהיא עדיין לא הגיעה לפרקה, משהו כזה, כן. ולמתק אלו השח דינים אשר בנו כדזה נקרא אדנות, למתק אלו היה פעמים דין אשר בא, והעניין הוא שעד עתה אנו כדזה עומדת בבחינת נער חסר A. נער, כמה זה בגימטריה? 320, נכון? 320 שח, נער. לא ממותק, היא לא ממותקת, שח, בסדר? ואתה בעמידה צריכה להתייחד עמו. אבל היא לא מוכנה. לכן אתה שכבר אנו בעולם האצילות, בפסוק זה, קודם העמידה, אתה יכול לשאול אותי, אנחנו לא בעולם האצילות, אנחנו עוד רגע רוצים להגיע לשם, כשנגיע לשם רוצים שיהיה זיווג. אז צריך להכין. לכן אתה שכבר אנו בעולם האצילות, בפסוק זה, קודם העמידה, אנו מקדימים לתקנה ולעשותה נערה בהי, כדי שתהיה ראויה אל הזיווג בסוד, ובזה הנערה באה אל המלך, הנזכר בזוהר פרשת פקודי, ואופן תיקונה, לא צריך כל כך הרבה, הוא שנמתיק אלו 5 פעמים דין, אשר בא על ידי שורשה שיבינה. למה? כי אין הדין נמתק אלא בשורשו כנודע. זאת אומרת, אנחנו מביאים, מאיפה באו הדינים? מאמא, במקור, מענוק העליונה. בסדר? מאיפה אנחנו נמתק את 5 דינים האלה? גם מאמא. כי בשורשם הם ממותקים יותר, אז עכשיו אנחנו נביא משהו שיהיה מתק. וזה על ידי שנמשיך A-אלפים ו5 שמות אקיה שבבינה. אקיה זה בינה, נכון? עכשיו אמרנו שכביכול היא נותנת 5 גבורות. אז עכשיו כביכול כל גבורה מגיעה מאמא. 1 מאקיה, עוד 1 מאקיה, עוד 1 מאקיה, 5 אקיה. כן? ונמשכים אל A פעמים דין שבנו כדזה ויעשו A פעמים אדנות ממותקים. זאת אומרת, כשאתה מסתכל פה, בסתכל עכשיו בסידור, יש פה עוד סידור, אתה יכול לפתוח, השם שפתי תפתח. רגע, בואו נרים לחיים לכבוד העניין. מספיק או שיותר? מספיק. עוד קצת. לא, גם צריך לנסוע אחר כך. אם אתה תהיה הנהג שלו, לא תהיה בעיה. עוד מישהו רוצה? נרים לחיים. בסדר? לא, זה המון. רגע, לא, אפשר, הכל בסדר, אפשר. אפשר. מספיק? בסדר. אתה רוצה גם מים? נביא לך גם מים. אלי, לא, עזוב את אלי בצד, הוא לא... ואתה עם הערק, אני מבין. מה אתה רוצה לשאול? אתמול בחתונה עוד יצאתי החוצה לעשות את הקריאה שלה, אחר כך הגעתי הביתה כבר בבוקר לא היה לי כבר כוח על זה. יאללה, לחיים, בעזרת השם, שיהיה חתונה, שמחה, כמו שצריך. בנים ובנות. אמן. מניסיון אני אומר לך,
שבנות זה משהו מיוחד. כל עוד היא לא בת 32. מה? נכון, שמע. כן. אוקיי, אז עכשיו שימו לב, במילה אדנות, יש לנו 3 כוונות כאן, אנחנו הולכים פה בכוונה הראשונה. הכוונה הראשונה, השם שפתי תפתח בתחילת תפילת 18. אז אתם רואים פה מנצפח. מנצפח זה בעצם 5 גבורות ששייכות לאמא, נכון? יפה. עכשיו תראו מה כתוב, יכוון להמשיך 5 אלפים, הרמוזים בעת התאה דהוויה. מה זה עת התאה? היא האחרונה. אדנות. יפה, ענוק, נכון? ענוק דזה. ויכוון להמשיך 5 אלפים שרמוזים בה מאיפה? מ5 עקה שבאמא. שהם 5 גבורות שנקראות מנצפח. ולהמתיק 5 פעמים דין שבנוק, ברגע שאתה ממתיק אותם, אתה הופך את הדין לאדנות. השח לשחה. אתה רואה מה שקורה, יש לך מנצפח, אז יש לך 5 אלפים שבאים כנגד כל גבורה, יש אלף אחד שמגיע מהעקה. מנצפח זה הגבורות שאמא נותנת, מנצפח זה פר, זה נקרא 280, זה הגימטריה שלהם, אז זה 5 גבורות. הגבורות האלה שמגיע מעקה מבינה, כן? עכשיו, אתה מכוון עכשיו שהאלף של העקה יורד לדין, דין זה ענוק, נכון? אז יש לך, אתה נותן לה 5, אז יש 5 דינים. כל אחד מהדינים האלה אתה מוריד לו א', אז הוא הופך להיות מדין לאדנות. זה הכוונה. הכוונה ראשונה, הכוונה פשוטה. זה עדיין לא מתוקן, אתה ממותק כולה, אבל לא מתוקן. אתה לא מתקן את כל העולם בכוונה אחת, נכון? כן. כן, כן. אז זה כוונה ראשונה. נעבור לכוונה השנייה. אז א' מתווסף לדין. רגע, גם דע, יש לו, הוא ממשיך פה את ההסבר, מה אתה אומר? א' מתווסף לדין. האלף כביכול מתווסף לדין ויוצא עדנות, 5 פעמים עדנות. גם דע, שיש שם בית, למי שלא יודע איך זה, יש שם בית קטנה, גם דע כי אלו האי יתרים על מספר שח, אשר על ידיהם נמתקים הם וסוד 5 גבורות מנצפח, כי הם שורשים אל השח דינים. זאת אומרת, כשאתה לוקח את השח עם השורש שלהם, הופך להיות שחה. כשזה שחה, זה יותר ממותק. גם על דרך זה תכוון למעלה, כשתמתיק השח דינים, ענה על ידי 5 אלפים שהוספת עליהם, כנ"ל תכוון כי אותם 5 אלפים הם סוד עת התאה של ההוויה הנזכרת. ועל ידיה נעשים שחה ונתקים ונעשית נערה בתוספת A. זה תכוון בתיבת אדנות שאתה עכשיו יש לך 5 אדנות למטה. עד פה כוונה אחת, נכון? עכשיו יש גם בחינה נוספת, אני עכשיו קורא את ההמשך. יש בחינה שנייה של דינים כנ"ל, והוא סוד אי גבורות של מנצפח הנ"ל, אשר בתחילה יורדים אל הגבורה, יורדים אל הגבורות. מה כתוב בג'? כיוון שיורדים לגבורות שבדעת. כן? מה הקשר יורדים אל הגבורות? מה הכוונה? יורדים לדעת למקום של הגבורות. בדעת יש מקום לחסדים ולגבורות. אז יורדים למקום של הגבורות שבדעת. ומשם, כן, בזה יש דעת, הוא מקבל שם 5 חסדים, 5 גבורות בהתחלה, ומשם יורדים אל ענוק דזה. והם בגימטריה פר כמניין מנצפח, וגם פר ניצוצים אלו, גם הם צריכים להימתק על ידי שורשם שהם אי גבורות עליונות למעלה. ואז ברגע שהפר מתמתק, הוא נעשה פרה. כעניין שח שחה, פרה. ואז נמתקים, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על שח, אנחנו מדברים על דין 5 פעמים. נכון? זה שח. כשאתה מוסיף לו את האלפים כל אחד, אתה מוספת לו עוד 5, זה שחה. עכשיו הוא מדבר איתך על מנצפח, שזה פר, זה לא שח, זה פר, זה עוד בחינה של דינים. והפר הזה, אתה גם מוסיף לו 5,
אתה הופך אותו לפרה. מה הכוונה? בוא נקרא. ואז אם תקים בכוונת מתוקם הוא בתיבת אדנות, והוא כשתצייר ציור א' בציור י' ו' ר', זה ראיו המפורסם, כן? בכלל זה, ראיתי היום שזה חרוב, גם חרוב זה גם ראיו. מה? חרוב זה גימטריה הראיו. ותחברנו עם ג' אותיות האחרות שהן דין. ובגלל זה הוא צריך למתק את כל העולם. בגלל זה רבי שמעון צריך למתק את כל העולם. אבל בהתחלה הוא רצה לשרוף את כל העולם. לא, בהתחלה הוא יצא, אבל כשהוא היה שם הוא אמר אני יכול למתק את כולם. אתה רואה מה זה? מיתוק הגבורות בשורשם. מיתוק הגבורות בשורשם, כן. אומרים שבשבת הוא היה אוכל תמרים. כמה אפשר לאכול? כי בשבת אחד דינים. גם 6 ימים בשבוע לאכול חרובים. בשבת אחד דינים, אז זה בטח שנהיה כמה. אני אומר, לאכול 6 ימים בשבוע חרובים זה לא פשוט בכלל. זה העומק של הדבר הזה, ראיו הזה. יכול להיות. אז עכשיו לוקח את האלף, אתה מצייר אותה בציור י' ו' ר', ותחברנו עם ג' אותיות האחרות שהן דין, יעלו פער. זאת אומרת שאתה מוסיף י' ו' ר' שזה ראיו 216, ועוד דין שזה 64, זה 280, זה פער. וזה פער ניצוצים שנרמזו בפער דינים. ואופן כוונת המתוקם הוא כך, כי תכוון למה שנודע שהענוק בהיותה בפני עצמה נקראת אדנות, ובהיותה נכללת עם 10 ספירות האצילות הנכללים בשם י' כו' כ', כנודע, תהיה ענוק נרמזת ב-A אחרונה. ונמצא כי זהו מה שתכוון שתמשיך הערת A אחרונה נזכרת אל שם אדנות המורה בציורו הנעל אל פער דינים. איך א' זה ראיו, ודין זה 64, אז זה פער. כשאתה כותב א' ד' נ' י', זה רמז לפער דינים, כן? ועכשיו אתה רוצה להמשיך אליה מה? הערת A אחרונה. בסדר? אז תסתכלו עכשיו בכוונה, יש לנו פה הוויה. בהוויה הזאת ה-A מודגשת, נכון? שהיא בעצם אומרת לך זה ה-A של הנוק. אז להמשיך הערת A תתאה, להמתיק את הפער דינים. מה זה הפער? מנצפח, נכון? איך יש לך מנצפח? כשיש לך את האלף בציור ראיו, וד' נ' י' שזה 64, על ידי שאתה מאיר בה את ה-A האחרונה, אתה הופך את הפער לפרה. זה כוונה שנייה שיש בשם אדנות. אמרתי לכם דרך אגב, שמי שמתחיל לכוון, הרי מה שקורה, אתה לפעמים, אתה מתחיל לכוון ואתה עדיין לא למדת את כל הכוונות. בסדר? יש עניין, זה לא שאין עניין. שרב בראל פעם דחף לי ספר כוונות, הוא כתב את הסידור הצבעוני. זה לא, תשמע, אני לא יודע לכוון, לא. כאילו, מה, אתה לא יודע לכוון, מה אתה תסתכל? יש עניין. תסתכל אפילו שאתה לא... תסתכל. עכשיו, אחד שלא למד, אז הוא רואה פה את השם אדנות, הוא חושב שהכל זה כוונה אחת, אבל בעצם יש פה 3 כוונות. יש מה שלמדנו קודם, ויש את ה-ה' זה כבר כוונה שנייה. בסדר, תשימו לב, כשאתם מסתכלים, יש פה כוונה אחת, כוונה שנייה, תכף נגיע לכוונה השלישית גם כן. בסדר, כי אם אתה לא יודע, אתה חושב שהכל כוונה אחת, וזה נראה לך קצת לא ברור מה הקשר בין א' לב'. אבל אם תאמין שיש פה 3 כוונות, אז זה עסק יותר ממותק. עוד ראיתי לאדם אחד כוונה אחרת במילת אדנות, ובזה הכוונה מצאתי גם בה חילוק ושינוי לאדם אחר, ואכתוב שתיהם. הראשונה היא כי בתיבת אדנות, הרי מה שקורה, אתם יודעים שהמערכו, הרי הוא קיבל מהארי רק במשך 1 ו8 חודשים, ואחרי זה הוא קצת הפסיק ללמוד, לא יודע בדיוק מה היה, באיזשהו שלב שהוא חוזר ללימוד וחוזר לשחזר, אז הוא שואל גם את הגורים, מה אתה זוכר, מה אתה פה, והוא כותב. אז כשהוא כותב, ראיתי אדם אחד, ראיתי אדם אחר, לפעמים הוא גם כותב את השם.
אז הוא אומר, ראיתי לאדם אחד, וכתוב שניהם, האחד הוא כי בתיבת אדנות צריך שתכוון להמתיק אשך דינים בסוד השיניים. אחר כך להמתיקם עוד שנית בתיבת שפתיי. אז יש פה כבר כוונה שלישית ורביעית. הראשונה היא תהיה בשם אדנות, והשנייה תהיה בשם שפתיי. למה? כי השפתיים זה כבר יותר לחוץ מהשיניים. וכך הוא ביור העניין. הנה למדבט שיניים הוא סוד למדבט נתיבות החוכמה, שהם שח דינים הנזכרים. והם יודבב שיניים למעלה, יודבב שיניים למטה. יש לך למדבט שיניים. אז זה בעצם רמז לחוכמה. נכון? כי זה אחיך. זה נכון שלגוי יש עוד שם אחד. לא שמעתי. חידושים. זה אני מבקש לבדוק לנו. זה דרך הכי קטן לכאורה, לבדוק אם זה יהודי או לא. לכאורה. יש יהודי בשם, כנראה זה יכול להיות זיכרונו לברכה, בשם זילברמן, היה רופא שיניים. והוא הנחיל לצבא, שאפשר לזהות נפטרים לפי השיניים. זה צילומי שיניים. ואין כמעט, אין דבר כזה אחד דומה לשני. כן. ואז הוא, הרי מה קורה? לפעמים נשרף וזה חס וחלילה. מה נשאר? נשאר העצמות. אתה לא יכול לזהות, לא טביעות אצבע ולא... אתה יכול, לפי השיניים הוא מזהה את ה... מעניין. אז על המדבט שיניים האלה, מה, בדקת לנו? אני חושב שלא, אני חושב שזו אגדה שלא... לא נראה לי שזה גויים מ-33. אנחנו אומרים, מבדיל בינו לחושך, בין ישראל לעמים, אבל לא אומרים ש... לא בגוף, אני חושב. זה בנשמה. זה בקודש, הבנו משהו מיוחד. בנשמה, כן. הברית זה אנחנו עושים, לא? אתה לא בודק את זה, גלעד? האם מספר השיניים של גוי שונה ממספר השיניים של גוי? זה פעם ראשונה אני שומע דבר כזה, לכן זה לא נראה לי. בטח היינו שומעים את זה קודם. אם זה היה דבר כזה, היינו שומעים את זה פעם. לא? מה אומר? מדרש תקפיות. הנה רשום. בישראל יש למד שיניים, לגוי למד א'. 31 פחות. פחות. למד א' שיניים. מדרש תקפיות. מספר השיניים שונה בין יהודי לגוי. רגע, ופה רשום שם נוספת. אבל זה מספר, בספר מלכת יהודה לרבי יהודה, זה עובר. פעם ראשונה אני שומע דבר כזה. כן, זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. גוי ויהודי לא אותו דבר. זה פסק סור אחר לגמרי. גם בזה מחלוקת אותנו. אחד אומר יש יותר... משהו בטוח, אבל אף אחד לא אומר שזה שווה. כן, לפחות זה. זה שווה שזה. יש פה מחלוקת, האם יש להם 33 או 31, רק לא 32. 32 יש רק ליהודי, בוא נגיד ככה, לזה אין מחלוקת. אולי נגיד ולהעריך, צד השמאלי בצד הגבורות יש רוב. זהם. חסדים הם זהם. בין אם זה 33 ובין אם זה 31 יש רוב בצד השמאלי. הוא שואל שאלה, הראשונים שאלו למה ההבדל בין ישראל לעמים זה במילה ולא בעבר אחר. פה צריך לשאול, גם בשיניים לפי מה שאתה אומר. טוב, הוא אומר שכנראה זה לא...
לא, כנראה, צריך להבין מה המדרש מתכוון, אבל... תפוס לך איזה גוי. פה למעלה עכשיו איזה, כנראה, איזה גוי שמה. גוי של שבת, תגיד לו, עכשיו אני תעמוד, אני רוצה לספור את השיניים. זה לסדם. סדאם חוסיין? זה שעלורי בטח. לא צילום, כדי לוודא שזהו. כדי לוודא שזהו. כולם, מול המצלמות. לא יודע, טוב, לא משנה. עכשיו, י"ו שיניים למעלה, י"ו שיניים למטה, וזה רמז באלף. למה? כי את האלף אתה עושה י' למעלה, י' למטה, ואת הו' אתה מכפיל. ו' שבאמצע, יש לך י' למעלה, ו' י' למטה. כי חציה לאורכה תחברנה עם מים עליונים, י' דילאה, ומים תחתונים, ופנים תחתונים של רקיע שהוא חצי הו' לאורכה, עם מים תתאים, י' תתאה, נמצא י' ו' לאלה, י' ו' לתתא. הרי למד שיניים. ואלו על המד שיניים הם נשרשים בלחי העליון, ולחי התחתון, והשיניים תקועים תוך שני החניכיים שבהם, והם חך העליון והתחתון. והם שמות אלוהים. כי חך עליון הוא האחוריים הפשוטים של אלוהים, שעולה רש. א' למד, א' למד ה', א' למד ה' י', א' למד ה' י' מ'. יחד זה 200. כן? אז עכשיו תיקח 200, אז זה החך העליון. קח עוד 200, זה החך התחתון. בסדר? יפה מאוד. החניכיים, השיניים זה ראיו, כן? למה ראיו? איך הגעת לראיו? רש זה החניכיים. כן. חניך עליון זה 200, ועוד מספר השיניים שיש בחניכיים העליונים. יפה מאוד. הוא רושם פה. כן. פה בסידור. י' שיניים. כל בחך העליון יש לך רש, שזה השם אלוהים, באחור, כן? ויש לך את הי' העליונים. אתה מגיע לראיו. בחך התחתון אותו דבר, גם ראיו. והם חך אלוהים וחך תחתון, והם שמות אלוהים, כי חך עליון הוא אחוריים פשוטים של אלוהים שעולה רש, וגם חך תחתון אחוריים דאלוהים עולה רש. ואלו אחוריים, שהם החניכיים דינים גמורים אשר בהם נשרשים ותקועים על המד שיניים. ונמצא כי י"ו שיניים עליונים עם רש של חך העליון הם ראיו, שעולים בגימטריה הגבורה, וכן י"ו שיניים התחתונים עם רש של חך תחתון, הרי ראיו שני. ובית פעמים ראיו, גימטריה תבל. הוא סוד כל הגבורות וכל הדינים. כן, תבל. זה סוד של כל הגבורות וכל הדינים. אל תקרא לבת שלך תבל לי ככה. בסדר? אתה לא תביא את כל הגבורות והדינים. אחלה. זה דל, זה למד ד', זה דלה וענייה, נכון? זה הענוק. וא' שהראשונה היא ממתקת אותה כמו שראינו פה. אז זה מיתוק של זה אחלה שם. זה לא מקום מעניין אותו. זה מושקע בקורא. אמא של החתן שלי, אמא של החתן, היא שינתה את השם שלה, היה לה שם איזבל, מצרפת. השם לא טוב, אמנם, בוא נתקדם. על תחילת השיניים הם מפררים ומדקדקים הדינים וממתקים אותם, כמובן אצלנו באורך בעניין האכילה ושתייה, יום הכיפורים. זה מעניין שדווקא כל העניין של האכילה ושתייה זה בדרושים של יום כיפור. יש שם הרבה כוונות של האכילה.
למה? כי ביום התשיעי אתה צריך לאכול הרבה. אבל יש פה סתירה מיני ובה. אתה אומר שבימים האלה אתה לא עושה כוונות. אז מה כל הכוונות של האכילה והשתייה דווקא שם? אם אתה לא עושה כוונות. אז יש כאלה שאומרים, אתה לא עושה כוונות, אבל כוונות האכילה אתה כן עושה. ביום התשיעי אתה עושה כוונות האכילה. יש כאלה. לא, רבי מורי לא עושה ככה, אבל יש כאלה שברב תידר אולי. סובר שכוונות האכילה כן עושים ביום התשיעי של יום כיפור. כי כל הביאור של הכוונות הולך מה שלוש? אתה מדבר על סעודות ביום התשיעי? לא הבנתי אותך. לא הבנתי מה אתה מתכוון, אולי זה קשור. לא מכיר. אתה מדבר על הגבורות? לא, זה משהו אחר, שיש שתי גבורות שעולות ביום התשיעי, כן. אז זה משהו אחר, זה בלי קשר לזה, צריך לאכול ביום התשיעי. אומרים שמי שלא אכל ביום התשיעי, אז אולי יצטרך לאכול ביום העשירי. אנחנו אוכלים ביום התשיעי גם בשביל היום העשירי. אם אתה לא אוכל ביום התשיעי, חסר לך, אז אולי אתה צריך לאכול, אז כמובן שלא תאכל כי אסור, אבל כביכול חסר לך בבניין. בבניין. למה מיתוג? בבניין, איזה מיתוג עכשיו? בניין, אתה בונה, יש לך את העזה וענוק לבנות אותם. אתה צריך לאכול כדי לבנות אותם, אתה לא אוכל, חסר בבניין. לחם, למה זה לחם? אותו דבר. למה זה לחם? הרב צוקרמן אומר לחם זה מלשון להלחים. כן, המלחים. אתה צריך לאכול, מה לעשות? כמובן שאתה לאכול במידה, כן, אבל לא אמרתי, אבל בשבת אוכלים מעבר למידה. למה? כל אכילה בשבת זה תיקון גדול מאוד. אני חושב שרבי נתן, התלמיד של רבי נחמן, מתחיל את הלכות שבת בקטע הזה של האכילת שבת. זה משהו מאוד עליון. ארנט באר, אני ממשיך לקרוא, איך הל"ב שיניים נרמזים בציור אות א' של אדנות, ונשאר ממנו אותיות דין להורות כי כאן יש שני שורשי דינים שבשני החניכיים כנזכר, ומתקים על ידי השיניים כנזכר. זאת אומרת, יש פה בהמשך עוד טיפה, תדאגו רגע, וכאן ראיתי, כן, רואים טוב וכאן ראיתי. שינוי אדם אחר וזו, כי הנה כוונת ניתוק השיניים בציור א' של אדנות, לא כתב אותם אמנם בתיבת שפתיי, שם כתב באופן זה שנכתוב והוא כי הנה שפתיי, לא, זה כבר קשור לכוונה השנייה של השפתיים. אז בואו נחזור לסידור, הכוונה השלישית פה, אתה רואה י' ו' למעלה שיניים, יחד עם השם אלוהים בריבוע, שזה רש, זה ראיו, זה ראיו חניך עליון, זה ראיו עליון. וראיו תחתון אותו דבר, אתה כביכול תוכן אותם. אתה תוכן, את מה אתה תוכן? את הדינים. להמתיק בית הראיו בלמד בית שיניים הנ"ל, על ידי תחינתם, אתה ממתיק את הריבועים. הרי השם אלוהים, במיוחד שהוא בריבוע, זה אחור של שם אלוהים. על ידי שאתה, שנייה. כן, נחמן. כן, אז הריבוע הזה כביכול הוא יותר דינים. עכשיו ברגע שאתה כביכול עם השיניים אתה לועס, אז אתה ממתק. גם דרך אגב גם בצורה פשוטה, כשאדם אוכל, אז האוכל הוא קשה לגוף. אם אתה לועס אותו, אז אתה מכין אותו לקיבה כמו שצריך. אפילו שהוא כבר לעוס, יש אומרים תלעשות, זה בסדר, יותר טוב. אבל פה הוא אומר, וכן גם אחרי שהתחתון האחורים זה אלוהים, העולה רש. ואלו האחוריים שהם החניכיים הם דינים גמורים. עכשיו בהם נשרשים ותקועים עליו לזמן את כולם. אתה כבר בזה? לא, אני טיפה למעלה. כן, אוקיי. עוד פעם? לא, מה אתה רוצה להגיד? מה אתה שואל? מה שאני שואל זה, הוא אומר שהחטא עצמו הוא דין גמור. הוא אומר שהשם אלוהים. לא, הוא אומר על החטא. ואלו האחוריים שהם חניכיים הם דינים גמורים. כן. עכשיו בהם נשרשים ותקועים עליו לזמן את שיניים. אבל אם זה דין גמור, אני תוכן עם השיניים בסדר, אבל הוא עדיין עובר דרך הדין הגמור, אז מה עשיתי בזה? התחינה
היא גורמת לזה שאתה מפרק אותו לחלקים קטנים. אתן לך דוגמה, יש משל למלך, שאמר מי שיעבור זה וזה, יסתכל באבן, איזה אבן ענקית. מכיר את המשל, נכון? לא. מה שקרה שהבן שלו עשה את זה. עכשיו אם הוא זרוק עליו את האבן הזאת, הלך עליו. אבל זה גזירת המלך. אז מה הוא עשה? הוא טחן את האבן. לאבק. או אפילו לא לאבק, לחצץ, לא משנה. וזרק עליו את האבנים הקטנות. אז זה נקרא לטחון, כי בכל אתה טוחן, אתה ממתק. אז זה כוונה שלישית שיש לנו באדנות. אנחנו עוברים לשפתיי. מה? אחר כך יוצאים יותר לחוץ אל השפתיים במילת שפתיים ונמתקים יותר. זאת אומרת, כביכול, כשזה היה בפנים, היה עדיין הדין יותר גולמי. התחלת למתק. כשהדין אצל השפתיים, אתה ממתק אותו עוד יותר. במילת שפתיים, כי השפתיים הן אותיות בומף. לא שהשפתיים הן אותיות בומף, אלא בומף זה אותיות של השפתיים. כן, אתם מכירים את האותיות, יש לכם את זה מיד באופי, יש לכם שם מה זה אותיות הגרון, אותיות החך, לשון, שיניים, שפתיים. אחת זה הגרון, גיחק, זה החך, בסדר? אז אותיות השפתיים זה בומף. 4 אותיות בומף הן אותיות השפתיים. והם בגימטריה פעמיים דין. 128, 64 פעמיים. שהם בית שורשי הדינים שבשתי החניכיים הנזכרות שנרמזים באותיות דין של אדנות כנזכר, ועתה הם מתמתקים על ידי השפתיים שהם אותיות בומף העולים גם כן מגימטריה דין דין. אמנם מיתוקם הוא בבחינת גימטריה אחרת על ידי 4 מילואים של שם אסמב, שזה בגימטריה בומף. אם אתה לוקח מילוי של אב, מילוי של סג, מילוי של מה, זה קוף בית, נכון? 102. תוסיף מילוי של שם הוויה, סליחה, מילוי של שם בן, עוד 26, זה 128. 128 זה בדיוק בומף. נכון? מ' ופ' זה 120. ב' וו' זה 8. אז זה 128. וכאן ראיתי שינוי לאדם אחר, וזהו כי אין כוונת מיתוק השיניים בציור א' של אדנות, ולא כתב אותם, אמנם בתיבת שפתיי, שם כתב באופן זה שנכתוב, הוא כי הנה שפתיי הם אותיות בומף, שהם בית פעמים דין, כנגד שני בחינות הנזל של כל הדינים שהם שח ופער. שימו לב, עכשיו הוא מפרט לנו, כשהוא מדבר על שתי בחינות דין, יש לך שח ויש לך פער. ושורשי בית דינים אלו הם משרשים בבית פעמים ראיו, שיש בשתי החניכיים. כשמתחילים להתפלל, מה להציג? קצר, את הארוך, תפת שם? תתחיל בקצר. למה יש 2? עושים את שתיהם. שתיהם עושים באותה תחילה? כל תפילה. אז כשאומרים את השם הראשון, את התיבה הראשונה, צריך לכוון את כל 3 הראשונות פה, ולחכות. לא, אתה מחכה, כן. אתה ממשיך את הכוונה הארוכה. ממשיך כל הכוונה הארוכה. כן, כשאתה מסיים את הכוונה הארוכה, אז אתה חוזר עוד פעם שפת. אתה לא אומר, אתה חושב. כן. אתה מכוון את הכוונה הקצרה. שתי מצרכות. כנראה. אתה בוואטסאפ של בית כנסת נס ישראל הישן? יש את הכוונה הקצרה, אני אשלח לך איזשהו הסבר קצר. זה פה, אתה רואה בשם. שלחתי לכם? שלחתי את זה בקבוצה? אוקיי, אז תסתכל בקבוצה, יש את הכוונה שלמדנו. למדנו בכוונה קצרה. כן. ואז יש לך למטה, השם שפתיי תפתח. זה כוונה קצרה. זה כוונה למי שפחות מכוון, וזה יכול לעשות את הכוונה הזאת. כוונה לא קשה. מי שיותר מכוון, אז כבר עושה את הכוונה הארוכה כבר, וגם את הקצרה. איך אומרים, מזה ומזה אל תנח ידיך.
מי זה ידיך? י' ובאמצע. זה ענוק. טוב. עוד פעם, דל. למד ד'. כף י' זה למד. וד' זה למד ד'. מה שהוא אמר, דיברנו על הדל. אז כשאתה מתעסק עם ענוק, לא לוותר על כוונות. מזה ומזה על תנ"ך ידיך. צריך הרבה השקעה. מה? לא הגענו לעבר. זה כמו בבית, אתה צריך להשקיע הרבה באישה. לא מספיק שהיה סיפור עם הרב שלזינגר, מורי ורבי בישיבת שעלבים, שהגיע אליו זוג, האישה רוצה להתגרש. אני אומר לה, למה אתה רוצה להתגרש? בעלי לא אוהב אותי. אני שואל את הבעל, אתה לא אוהב אותה? אמר, לא אוהב אותה. אני אומר, אוהב אותה. הוא לא אומר לי. שואל אותו, אומר, מה זאת אומרת לא אומר? אני אמרתי לה לפני שהתחתנו שאני אוהב אותה, ולא שניתי דעתי, אז לא השתנה. אז כמובן שהוא עבר קורס מזורז בחינוך איך להתייחס לאישה, וצריך השקעה, מה לעשות? בסדר? צריך. אז לכן יש לך כוונות בנוק, אתה יכול לעשות אותן, תעשה. אתה לא מפסיד מזה. אתה תתחיל איתם, כן. אתה תסיים במנחה, הם יבואו הביתה, ואתה תמשיך אתה רואה כאלה שעושים את הברכה. וגם אתה לא מקבל, אתה יכול כמה דקות, מי יהיו גם כמה דקות? או כדאי לשאול, או כדאי... אני אגיד לך, מה שאתה אומר, זה חצי נכון. אם אתה מתחיל, אז הנה חינמי, ייקח לך הרבה זמן, אבל אם אתה מכוון פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, זה רץ. זה רץ, זה ייקח לך הרבה יותר מהר. לא אומר שאתה תספיק בזמן של תפילה, נניח תפילה ארוכה, 6 דקות. כאלה עושים ב4 דקות של 18, אתה סיכוי. כאלה ב6 דקות, אז תספקת את רוב התפילה. גם אתה הספקת לא מעט. אז אתה ייקח לך עוד כמה, עוד 6 דקות ייקח לך. בסדר, אז בזמן שהם בחזרה, אתה לא מפסיד. אתה שומע אותה, אתה שותק, שומע אותה בשמיע. ובזמן שהם בחזרה אתה בעצם מסיים את ולפעמים אתה צריך עוד טיפה זמן, בסדר. בערבית אתה יותר בבעיה, כביכול הם סיימו ואתה עדיין... אתה מכבד את האורות. לא, אתה לא מכבד את האורות, מה, רוב הבתי כנסת. שרים ללמוד קצת אחרי, לא? מה, בישיבה ישראל. בסדר. משאירים את האורות עד 11 באופן שעון שבת מחבר אותם לבד, אפילו אם העולם יהיה ריק, יש שם האורות. בקומה שנייה, סוגרים את הדלת והולכים, לא משאירים אף אחד. לא, אבל אתה יכול לצאת מהמטבח. כן, אתה יכול לצאת מהמטבח, הכל בסדר. אני חושב שהם משאירים, לא ישאירו אנשים בפנים. זה הבעיה. אין פה תלדה להתפלל. לא, קודם כל, זה לא להתפלל ציבור. לא מחכה בצעה. איפה, בבית ספר שמה? לא, יש אז הוא רץ, אני מחכה לרוץ, מה, ברור, מה יש לך שם כמה אלפי עובדים, לא? תעשה גם מן המכוונים, יהיה לך בזה. היום לא חסר, ברוך השם, ספרי תורה. איפה שצריך, אנשים מחפשים איפה לשים. הנה, למשל, יש לו ספר תורה. הוא כרגע נמצא בשירה חדשה, ויש להם 17 ספרים. יותר עכשיו, יותר. יש להם יותר כבר? כל פעם מתווסף עוד 2. יש שם אחד שהוא עובד קשה, שהכל ספר יצא. אז הוא ממש עובד על זה קשה, והוא משתדל.
אבל בסדר, אבל אם יש לך 20 ספרים בבית כנסת, כמה אתה יכול להוציא? כן, כן, אתם צריכים כל כך. זה מקום מובטח. איפה זה? כן, אין לכם ספר. הנה. בטח שהוא רוצה, מה? בטח שהוא רוצה. בימי שני וחמישי. לא? אבל בשבתות סגור. שווה לך. בשבת לא סגור, אבל אני... כסף לא פעיל בכלל. רווח נקי, שני וחמישי וצומות. פורים. פורים עובדים שם. חבל על הזמן, שווה לך, אתה נותן בהשאלה אם תרצה לקחת אותו במקום אחר. תמיד תוכל לעשות את זה. אתה רושם את המחוזה. כן? ספר. כן, חוזה השאלה, אתה תכתוב חוזה השאלה, תכתוב את זה, לא צריך עורך דין, אתה כותב, אתה פה עם מרדכי וזה, אין לך שום בעיה. ולהפך. זכית, הם זוכים, אתה זוכה. היום זה בעיה למצוא מקומות שאין ספר. איפה ראית? אני לא חלמתי שיש מקום שאין ספר. נכון, יש שם, כמה יש לכם בעניין שם? יש לכם מניין קבוע אבל? יש שם יותר מניין כל פעם, שווה. אם יש ספר אז יש אחרי שם קבוע. תברר לי את זה. תבדוק שזה באמת יקרה. למרות שבשבתות הספר יהיה... כן, אבל כמה פעמים מוצאים לך אותו שם בשבת? אתה מבין? אבל פה אם אתה יוצא קבוע שני וחמישי, אני הכרתי מקום שהיו מוצאים ספר תורה במנחה. זה מקום צבאי כזה. האנשים היו מגיעים מהבית, לא מתפללים במניין. מגיעים לזה, ואז היו מבקשים להוציא במנחה. לא חוקית אם ההלכה מאפשרת את זה. קוראים שני וחמישי במנחה. כי החיילים היו מגיעים, ולא קראו, לא הספיקו לשמוע בבית. זה כי היו עושים תפילה ביחיד ויוצאים מהבסיס. אז הם משלימים, אני לא יודע אם זה אפשרי הלכתית, צריך לבדוק את זה, אבל הם היו עושים את זה. אבל אם זה אפשרי, יכול להיות שאצלהם גם יעשו את זה. זה הכי טוב, כן. כמה יש לכם מניין במנחה? 20? אתה מדבר איתם במניין, אומר רבותיי כך וכך, מה אתם אומרים? אתה תגיע לשחרית שם אם אתה יהיה משחרית? זה גם יותר טוב לו, כי אז הוא יוצא לפני הפקקים. זה קול של כולם. כן, לכולם זה טוב, כי ברגע שאתה יוצא שעה קודם, הרווחת חצי שעה בדרך. אמר לי פעם מישהו שהיה יוצא מגוש קטיף, היה יוצא ב5 בבוקר, אומר, כל דקה איחור ביציאה זה 5 דקות בכביש. גם ב5 בבוקר. ביום 5 זה אסון קטסטרופה. אתה מספר לי. אתה אומר, זה לא נגמר. טוב, ברוך השם. עכשיו הוא כבר בלי פקקים. טוב, בואו נעשה את הכוונה, כי הזמן כבר מסתיים. אז שפתיי, אנחנו אומרים שזה בומף, ואנחנו רוצים לנתק את הפעמיים דין האלה, נכון? אז אותיות בומף שאין גימטריה פעמיים דין, כנגד שתי בחינות הנזל של כל הדינים, שהם שח ופר. ושורשי בית דינים אלו משרשים בבית פעמים ראיו שיש בשתי החניכיים, ובבית השיניים הנעל, שהם בית פעמים גבורה, כנגד שתי בחינות דין של שח ופר, ושתי בחינות דינים אלו ושאר הדינים של החניכיים, כנזכר הכל תמתיקם על ידי ד' מילוי אסמב. אמרנו כי אסמב עולה קכ"ח, 128. אז בואו נראה את הכוונה. כן, אנחנו בשפתיי, בומף, אותיות השפתיים הם פעמיים דין. דין זה ראיו, למה? כי ראיו זה גבורה, זה דין. אז זה כנגד, אחד כנגד שח ואחד כנגד פר. ואתה ממתק אותם במילוי של אב סגמה בן. אז אתם רואים פה את המילואים. כן, אתה מכוון את המילוי הזה שהוא ממתק
את הפעמיים ראיו, כן? שזה בעצם זה מנצפח ו5 פעמים דין. פר ושח. זה כמו בשיניים. דומה, נכון, דומה. בסדר? כוונה יחסית פשוטה, ויש לך רק כוונה אחת בשפתיים. בשיניים וחניכיים, נכון? כן. ויש ועוד 5. השיניים יושבים בחניכיים. כן, אבל בשפתיים מה יש לך? אין לך שיניים בשפתיים. ברור שלא. אז רגע אתה לראיות. אתה עכשיו מוציא את מה שיש בפנים, כלפי חוץ, השם שפתיים, תפתח, אתה רוצה להוציא את התפילה, נכון? אז זה מתחיל בשיניים, ויוצא החוצה. כן, כשיוצא, אותם הגבורות, עכשיו עשית להם מיתוק אחד בשיניים, ועכשיו כשהם יוצאים דרך השפתיים, זה מיתוק נוסף, גם של השח, וגם של הפר. טוב, בעזרת השם, יש לנו שיעור לפני, נכון? טוב, כמובן, לא יודע אם תוכל להגיע, אבל